נפתור שאלה עכשיו שעוסקת בקשר בין גרף הפונקציה לגרף הנגזרת. הקישור שלה נמצא למטה. אנחנו מתחילים. נוסיף פה, אפתג. אז ככה זה הולך. לפניך הגרף של הנגזרת אפתג. שיעור ה-X, כאילו זה גרף של הנגזרת, שיעור ה-X של נקודת הקיצון של אפתג הוא הם B ו-C. B ו-C זה ה-X של נקודות הקיצון של אפתג. הבא באמצעות B ו-C במידת הצורך. אחד, את תחומי העלייה והירידה של גרף הפונקציה Fx. עלייה וירידה. אז אמרנו, כאשר אנחנו מסתכלים על נגזרת, אנחנו מסתכלים איכן היא חיובית, איכן היא שלילית, ואיכן מתאפסת. בואו נסתכל רגע. אני רואה שהיא מתאפסת ב-B, ב-X שווה B, אבל משמאל ל-B היא חיובית, מימין ל-B היא גם חיובית. כן? הנגזרת, זה הנגזרת. חיובית, כי אני מסתכל על נגזרת, מסתכל חיובית שלילית, ואיפה חותכת X. אם היא חיובית, זה אומר שהפונקציה עולה פה, וגם עולה פה. השאלה, שאלו מה תחומי העלייה והירידה של הפונקציה, השאלה אם לכתוב X גדול מ-B עלייה, ו-X קטן מ-B עלייה. ככה לכתוב, בהפרדה. אז זהו, שלא חברים, צריך לשמוע, לכתוב, היא עולה עלייה כל X. זה מה שביקשו, נכון? כן. עלייה כל X, ירידה N. למה התעלמתי מ-B? אני אסביר לכם. כאשר אתם למדתם חקירה של פונקציה, בעצם אמרו לכם, גוזרים, נכון? תשכחו רגע מהגרף. איך מוצאים נקודת קיצון? גוזרים. הנה, גזרתי, השוויתי נגזרת לאפס, פתרתי מכשירון, קיבלתי, X שווה B. ואז מה עשיתי? זוכרים? ואמרנו, X שווה B, נקודת קיצון חשודה, חשודה. ואז עשינו טבלה, בטבלה שמנו את הנקודת קיצון החשודה ותחום ההגדרה, במקרה שלנו זה כל X. הלכנו עם המחשבון והצבנו ערכים בנגזרת מצד שמאל, לבדוק אם היא חיובית או שלילית. יצא לנו שהיא חיובית. לקחנו את המחשבון, הצבנו ערכים מימין ל-B, יצא לנו שהיא הנגזרת חיובית. עכשיו, B, זוכרים שאמרנו, היא נקודת קיצון חשודה? עכשיו היא כבר לא חשודה, היא לא נקודת קיצון. מרגע שהיא לא נקודת קיצון, היא איבדה, היא כבר הייתה חשודה, היא לא נקודת קיצון, כי נקודת קיצון זה מעבר מעלייה לירידה או מירידה לעלייה. לכי הביתה, את לא משחקת תפקיד, את רק היית חשודה, שמנו אותך, גילינו שאת לא, אין בך שום ערך כרגע. ואל תגידו לי, זה נקודת פיתול. המורים בכיתה י' לפעמים שמלמדים אתכם תחילת החומר, קצת עושים טעות שאומרו לכם, זה נקודת פיתול, ואז נתפס לכם בתודעה שככה מוצאים נקודות פיתול. ואיך היא משפיעה על העלייה והירידה, והפונקציה כן עולה, לא עולה. שמעתם? נקודת קיצון חשודה, מרגע שהיא כבר לא קיצון, כי יש פה עלייה עלייה, היא סיימה. ולכן, באיזה תחום הפונקציה עולה? כמו שרואים, אין מגבלה, כל X. ולא ככה. לא מוגבל בין זה לבין זה. B זה לא אסימפטוטה. בסדר? אז תקפידו על הדבר הזה. נקודת קיצון חשודה, ברגע שהיא כבר לא קיצון, אפשר למחוק אותה מהטבלה, ואז העלייה תהיה ברצף. כותבים אותה ברצף. זה היה פרט חשוב. א' 2, שיעורי ה-X של נקודת הפיתול של Fx. כן. אז תלמדו כלל, כשלנגזרת יש קיצון, נקודות קיצון, לפונקציה באותה נקודה, באותו X, לא באותה נקודה, באותו X, יש פיתול. כלומר, לפונקציה, אפתא, כמה נקודות קיצון יש? 2. אז כמה נקודות פיתול יש ל-Fx? 2. 1 כאשר X שווה C, ו-1 כאשר X שווה B. מהנגזרת אפתג, אני יכול לדעת כמה נקודות פיתול יש ל-Fx, ואני יכול לדעת, אם נתון לי בטבלה או משהו כזה, אני יכול לדעת את שיעור ה-X. 3, א' 3, תחומי הקעירות כלפי מעלה וקעירות כלפי מטה של Fx. אז קעירות כלפי מעלה וקעירות כלפי מטה, חברים, אנחנו מוצאים את זה אך ורק באמצעות אפתגיים. באמצעות אפתגיים. בסדר? לא באמצעות אפתג, אל תנסו למצוא פטנטים. אני יכול, כאילו בהבנה שלי לזהות, מה שאני הולך לעשות לכם עכשיו בטבלה, אני יכול כבר מהמיומנות שלי להסתכל ולא לעשות טבלה ולהגיד לכם ישר מזה, איפה קורה כלפי מעלה, איפה קורה כלפי מטה. אבל תזכרו שצריך את אפתגיים, אני עושה אותה בראש, אבל צריך את אפתגיים.
כדי לדעת קהירות כלפי מעלה וקהירות כלפי מטה. אז תזכרו, דיברו איתכם, קהירות כלפי מעלה, קהירות כלפי מעלה, מטה, פיתול. אפתגיים. עכשיו, אפתגיים. אני רוצה לצייר, או דרך אפתג, אני רוצה לדעת איכן אפתגיים חיובית, איכן אפתגיים שלילית. כי איך הכלל אומר? בתחום שבו אפתגיים שלילית, הפונקציה קורה כלפי מטה. ואיכן שחיובית, הפונקציה קורה כלפי מעלה. אני רוצה דרך אפתג לדעת איכן אפתגיים חיובית, אפתגיים שלילית. ועכשיו אני עושה סוויץ' בראש. שימו לב. אפתג, אפתגיים היא הנגזרת של אפתג. אז זוכרים שאמרנו את הכלל, כשהם מסתכלים על נגזרת, מסתכלים איכן חיובית, איכן שלילית, כשמסתכלים על פונקציה, מסתכלים באיזה תחום היא עולה, באיזה תחום היא יורדת. ועכשיו, אפתג תשחק במרכאות את הפונקציה, כי אני רוצה לנתח את הנגזרת שלה, אני רוצה לדעת איכן הנגזרת שלה חיובית שלילית. אז אפתג, אם אני רוצה לדעת, אפתג את היא הפונקציה, כי אני הולך לנתח את הנגזרת שלך. מה אמרנו? כשמסתכלים על פונקציה, מסתכלים תחומי עלייה וירידה. עולה עד C. שימו לב, אז זה F-tag. בין C ל-B יורדת. מ-B וימינה עולה. אם פונקציה עולה, F-tag עולה, מה זה אומר על הנגזרת שלה, על F-tagיים? שהיא חיובית פה. F-tag יורדת פה, מה זה אומר? על הנגזרת שלה, אפתגיים, שלילית. נכון? כשהפונקציה עולה, הנגזרת חיובית, כשהפונקציה יורדת, הנגזרת שלילית. וההפך. אפתג, את עולה פה, לכן אפתגיים, חיובית. ומה הכלל אומר? בתחום שבו אפתגיים, חיובית, הפונקציה, fx, נרשום פה fx, קורה כלפי מעלה. מחייכת, קורה כלפי מעלה. בתחום שפה, בו, היא שלילית, הפונקציה קורה כלפי מטה. ופה קורה כלפי מעלה, כי זה חיובי. זה לא אומר שלפונקציה יש קיצון. ראיתי שתלמידים מתבלבלים, חושבים שזה ככה, כאילו זה אומר שהפונקציה תהיה ככה. לא, כי יראו, תכף נסרדד את זה. זה אומר דבר כזה, ואחר כך דבר כזה. אתם רואים, קורה כלפי מעלה, קורה כלפי מטה. לרוב אתם לא מתבקשים לסרטט את זה. לרוב אתם לא מתבקשים לסרטט את זה, כי לפעמים זה גם מכשיל לסרטט את זה. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה fx, עם נתון ש-fx חיובית לכל ערך של x. סמן בסקיצה את שיעור ה-x של נקודות הפיתול של הפונקציה, מובעות באמצעות b ו-c. בסדר, סמן את נקודות הפיתול. שימו לב, לא צייר את נקודות הפיתול, סמן, ואני אסביר לכם גם למה. אז בואו נראה, אנחנו צריכים לסרטט את fx, אנחנו יודעים ש-fx עולה לכל x. עולה לכל x. נכון? רק עלייה, יש לה רק עלייה, וכתוב fx חיובית לכל x. חיובית זאת אומרת שהיא מעל ציר x. אז הנה, פונקציה חיובית מעל ציר x, וגם עולה, סרטטתי, תגמר הסיפור. בסדר? אני כתלמיד, זה בסדר גמור, כי עמדתי בתנאים והכל. אף אחד לא מצפה ממני ללכת רק ככה, קורה ככה, קורה ככה, קורה ככה, כי תלמידים עושים דברים כאלה. וזה לא נכון, זה יוצר נקודות קיצון. אז אף אחד לא בוחן אותנו על כישרונות הציור שלנו. גם הרבה פעמים בסרטוט לא מזהים את הנקודת פיתול, היא לא תמיד נראית. טוב, אז זה תלמיד מתקבל לסרטוט הזה של fx. רק מה להקפיד, תראו מה אמרו. ידעו שתלמיד לא מיומן בסרטוט, הוא לא אמור. סמן בסקיצה את שיעור ה-x של הפיתול של הפונקציה באמצעות b ו-c. אז צריך לעשות ככה, דוגמה. פיתול, נכון? ואיפה? איפשהו, נכון? b. פיתול. זה מצוין, מצוין. עכשיו אני אסרטט כמו אני מתחשב גם קהירות כלפי מטה ומעלה. אז זה יהיה אותו דבר, פונקציה עולה וגם חיובית, רק שימו לב, זה, אני רוצה להראות לכם את זה. פה, מה זה הנקודה? C, נכון? עד לפה. מה זה קורה כלפי מעלה? שימו לב מה זה קורה כלפי מעלה. אופ, אתם רואים? ככה, קורה כלפי מעלה. אחר כך, עד B, איפשהו, היא עולה כל הזמן, שימו לב, היא עולה. עד ל-B, שמתם לב מה עשיתי? קורה כלפי מטה. עשיתי לה קשת כזו. קורה כלפי מטה.
לאחר מכן היא כאורה כלפי מעלה, נכון? כן. בעדינות כזו. שני אלה מתקבלים, זה מצוין. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.